בדרך הכל אכל, לא עבד. האישה שלו חיה רוסית, לא חשוב, שואלת רוסית, את תלבוש בגדים יש אצלך? בגדים בשביל מה? פה תולעים, איך אומרים אוכלים גרוש? קינים. קינים. מלא קינים של רוסים אני לקחת שם. ואמר, מה את לקחת? 3 שנים? הכל מכרתי. מה לקחתי? קינים של רוסים לקחת אני. ככה צחוק עשה. אידיוטים, עוד פעם 2 משם. 5 שנים אנשים בלי עבודה. כבר אמר משפחה עודד. הוא רציתם, אנחנו ביחד. הדוד שלי יזראילו סוסון. משפחה יזראילו. שם שלו סוסון. הוא קומוניסט. הוא גם בפנים קומוניסטים יש אנשים. שומעים. זו מילה שצחוק עושים כולם קומוניסטים. משהו הם אמרו אישה שלו. הוא שמע, הוא אמר, גליה, אל תגיד אברהם, זה תעודת זהות פרטיה. לא זרקת ככה, שם בשקט, כמו יעני, לב שלי כואב. שהוא יהיה קצת ממזיל, שהוא ידע. ותראי, אחר כך הוא ידע מה קרה. בא עם 3 חודשים ועלי לא נתן כסף. כסף גם צריך לשלם את כל חודש בשביל קומוניסטים. אמר, למה אברהם אתה לא נותן כסף 3 חודשים? איפה זה חליפה מצאת, הוא לא ידע, תאמין לי, את עכשיו לא ידעת. חור בפנים, זה כיס, חור, יצאנו לצוות, אמר, מה אני נותנת? צוות ככה עושה, אין גרוש אצלי, אוכל אין, איך אני נותנת? יבוא זמן, נתנו, לא חשוב, אלוהים גדול. ככה עשה אמר כמו עלי. אמר, תשים, בסדר תשים. לאט לאט אמרתי, שמתי את זה. אבל אמר, לב כייף, חשבתי, אני חיה מנהל. מי ידעת שם מה יהיה, פעל יהיה, בוכה. בוכה הוא באמת. אז באיזה זמן זברתי ספר צם של קומוניסט. אמר בסדר, לא חשוב. נתן רישיון שבוע הולך. החבר שלו, מישהו רציתי, אנחנו ביחד, לא נתן 3-4 חודשים, שנים. יצא. אנחנו בשורות טובות דיברנו. בכלל לא ככה, שום דבר. וילה, חמתי קודם לא רציתם מכרת בית. אמרתי, אמא, תמכור בית לקחת? לא. לא. אנחנו, מה שיש זהב שלנו, הכל מכרתי. קנינו כרטיסים בשביל ילדים בשבילה. פתאום משפחה שלה אמרה, את לא מתביישת, אחת בן אצלך, גליה קלה טובה, יש ילדים קטנים, מי שומרת על ילדים? תלך עם בן שלו. אחר כך, 10 יום נשאר שאנחנו נוסעים בישראל, אמר, אני רוצה למכור בה. לא מצאתי בן אדם אחת, בן אדם היה כמו גנב, יהודי. אמר, אתה יודעת מה, 3 אחים שלי בישראל, אמר, בואי בישראל, אצלי אין כסף. אם אתם רוצים, תן לי כסף של בית, אני אבוא בישראל, נתן את הכל לך. אמרתי, הכל אל תן, חצי לך, חצי בשבילה. דוגמה 100,000, 50,000 לך, 50 לי. תן כסף. בסדר, אחים שם, אחרי 3 יום נתן. הלכנו 6 קיבלנו עליו. כלום. מה מדבר אמא שלו? מה, אתם רוצים שבכם הולכים גנוב משהו? נתנת כסף שלתם? אין לה כסף, אין לה רדה. הלך, בית וילה שלנו הלך. כסף גרוש לא קיבלנו. משהו חיי אצלנו, זה חיים. אבל קיבל לנו טוב מאוד. אני לא מדבר כלום באולפן, בעבודה, כל מקום קיבל יפה לנו. בישראל, תאמין. עד עכשיו, באיזה זמן, במקום אחר רציתי בישיבה עובד, אמרתי, דיפלום לקחת,
אלוהים גדול, רואה, שמע, זה מה אני מדבר. אני אמרתי, אתם רוצים שאני אהיה וגם דיפלום שלי? בטלפון. אמר, לא רוצים, דיפלום שם שלך. לא קיבל דיפלום שלי. ואז אמר, בואי לעבוד. ידענו. חים, תאמין לי, אחד שני מדברים על זה טוב או לא טוב. ישראלים, ככה, דוגמה, זה חבר בא, מדבר על בחורצ'יק טוב, הוא אחר כך, אחרים מדבר, בחורצ'יק טוב, ככה שם טוב עליך. בגלל זה צריך להיות טוב. את, ריזה עשתה, לא אוכלת נורמל? לא, זה בסדר. עוד דיאטה עושה. גם, כן, בסדר. דיאטה עושה. אני רואה, אתה מרוב ככה, עכשיו ככה. אתה לא בא בצהריים, בערב, איפה אלחנון, איפה? עשה זה בסדר, נורמלי, הנה בחורצ'קי חמודים, כולם דיאטה. אתם גם עושים דיאטה? הם בטבעי רזה. הם כל הזמן זה. כל הזמן בדיאטה? כל הזמן רזה, כן. מצוין לילדים. זה הקטנצ'יק שלנו דומה. הרשקה. דומה לאח שלי. יש אצלנו אח שלו ככה קטן. אוי, זה שכל יש. הוא ידע שסוכריות בבית כל הזמן יש את זה. סבתא, אני שופכת מים בפרחים שלה, המים גם ככה עושה. היום, בסדר, לך תעשי בני, נתן לסוכריות. בא יום אחר. את אמרת שאחת יום תשפוק מים, אחת יום לא. היום לא שמתי, למה את אמרת ככה? יעני, את אמרת ככה, הסוכריות צריך לי ביד. נתן לסוכריות. זה סוכריות אצלי כל הזמן יש. בדיוק עיניים, עד קופי, חבר תמונה שלו, ויבוא. הרשקה שלי דומה. אני מדבר על הרשקה זה הכי חמוד כאלו. אגוזים חמודים, מתוקים, אגוזים. אני ככה, הרשקה שלי. כשהגעת לארץ היה מרכז קליטה, נכון? באתי בארץ, נו. יש מרכז קליטה. כן. איך, מה היה שמה? איך היה וזה? מרכז קליטה? אני לא הלכתי. לא הלך למרכז קליטה? עולה חדש, אנחנו באנו, נתן אולפן את מבשרת ציון. שמעתי את מבשרת ציון? שם חיה בשביל האקדמאים. מישהו לומד אוניברסיטת, חיה עובדת, כמו בעלי דוקטורים, מורים, פרופסורים, שם חיה אקדמאים, אולפן אקדמאים. 3 שנים גר שם. כביסה עשינו הם, ספונג'ה עשינו הם. אנחנו לא ידענו כלום. ועברית לומד סבא טוב, הולך בעבודה. אני למדתי טבחית, הלכתי בעבודה. זהו, אנחנו קשה לא מרגיש, בכלל. לא קשה? גם לא ללכת לישראל? גם לא ללכת לישראל? כמה זמן? לא, ללכת לישראל גם היה קשה? גם כשהגעת לישראל מרוסיה לא היה דברים קשים, איזה קושי? למה לא? מטוס הלך טוב? מכתב כתבנו, זה רוצים לדעת. שאנחנו כל בישראל, הכל בסדר. סבתא שם חיה, דודים, כולם שם חיה. במשפחה שלנו הראשונה אנחנו הלכנו. אחרי לנו, אחרי 3 שנים, אחרי 5 שנים, כולם בא. אף אחד שם לא נשאר, משפחה. לא, אף אחד לא נגד, שום דבר. רק פנסיה שלי מורה לא נתנו. 15 שנים עבדתי. פנסיה שם גם לא קיבלתי. אמרו, אנחנו הלכנו במקום אחר, לא יודעים דוקומנטיס שלך איפה הולך. אמרנו, ברוך השם. לא הרבה, נכון? מה? לא מה שאתם רוצים לדעת. מספיק, לא? מספיק. בסדר? כן. מה שאני בלה ידעת נשמות, זה אני אמרת. כן. אני לא חיה במרכז, במוסקבה, בלינגרד, שבכל ידעת. Скажи, что вы охотно, скажи.